כתבו זה אפשר. אתה לא סוף שם מדריך מכיר את השבועות שלך, אבל כמו שהמורה מכירה את השם של התלמיד, אומרים שהוא מופרע. מי שצריך בשביל זה להישען על העקבים, לעלות למעלה, לעשות את זה, בסדר? אתם יכולים לעזר בכיסא קצת אם צריך. יופי, וקצת להקות עם העקבים בישבן, להרים את הרגליים עד שהעקבים נוגעים בישבן. בפופ הזה סתם. Смотри, вы можете так повыше его делать? Вы его так выше. Так вы так повышать? Ага. 5, 4, 3, 2, 1. Йофи. להתחיל לדלג. שאלתי עוד קבוצה שהייתה פה שבוע שעבר. מה ההבדל בין הליכה לריצה? נכון? יש כאלה שלפעמים רצים ככה, ויש כאלה שהולכים מהר ועוקפים אותם. מה ההבדל בין הליכה לריצה? זה לא אם זה מהר יותר או לקצת. חבר'ה, שיעור אפשר, אבל אתם ממשיכים ללכת. מה ההבדל בהרמת יד? What is the difference between walking and running? אוקיי, כן, נראה, say it in English. ברוסית אני לא יודע. מה ההבדל? בטח כבר בימות של הלב, לא? בימות הלב, אבל מי שרץ ככה ומי שהולך ככה, יכול להיות שיהיה יותר קשה. השרירים. תוך כדי שאנחנו חושבים על זה, תתחילו לדלג מצד לצד. מצד לצד. ההבדל בין הליכה לריצה, זה שבהליכה תמיד תהיה רגל שנמצאת על הרצפה. גם אם אני הולך מאוד מהר, תמיד תהיה רגל שנוגעת ברצפה. בריצה, אני באוויר, עם שתי הרגליים לפחות לרגע קטן. אוקיי? אם אתם תנסו לעצור את, לעצור את התמונה, אתם תראו שאני אעשה כמו דילוב. בשלב מסוים אתם תראו ששתי הרגליים שלי באוויר. אני רוצה שזה מה שתעשו עכשיו, בסדר? זה יהיה ההבדל שלנו. מה הכוונה? אמרנו שמתחילים ככה, אני רוצה לא לראות את זה. אני רוצה לראות ששתי הרגליים באוויר. שתי הרגליים ברגע נדון באוויר. מניה, דוברי אוטרי, רבות הפז'לסטה. קליניה בנית, חרשו, להתחיל לעבוד. говорит, что две ноги были в воздухе. Это трудно. Александр, как можно больше, поднять высоко.